ביקשת להשמיע את החזן יעקב מוצן, בקטע שנקרא אב הרחמים, שהוא כתב את לחנו. אחיו נפל במבצע שלום הגליל, אח יחיד שהיה לו. הוא עצמו חזן, אז עדיין זמר חסידי, שיחד איתו הופעתי למעלה מ100 פעמים במחנות ובבסיסי צהל שונים, מפורט האופיק בדרום עד לאנסר נבטיה בצפון, ויש לי סנטימנט אליו. לקטע הזה במיוחד הוא הלחין קטע של תפילה בשבת שתוקנה לזכר מסעי הצלב על קהילות הקודש שמסרו נפשם על קדושת השם. והקטע הזה מאוד נוגע לליבי, ואני אודה לכם אם אפשר היה להשמיע אותו. הנה, יעקב מוצן. רחמים, רחמים, שויך ונרוימים, ברחמו ובעצומים, יפקוד רחמים, רחמים, החסידים והישבונים, שמסרו נפשו על קדושת השם. הקטע האחרון שביקשת להראות, תסלח לי על הביטוי, אבל פה אתה על תקן של מגלה כוכבים. המדובר בילד בן 12, כן. על משקל חוזליטו, הייתי אומר חזנליטו. ספר לנו על הקטע שנשמע ועל הילד. קודם כל, השיר זה קטע תלמודי בשם תניה, שנינו בשם רבי ישמעאל בן אלישע, הכהן הגדול, מעשרת הרוגי מלכות. קטע בתלמוד שהוא מתאר איך הוא נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, והנה הקדוש ברוך הוא היושב על כס הכבוד פונה אליו ואומר לו, ישמעאל בני ברכני. ואני, אומר רבי ישמעאל, ברכתי אותו שתתנהג איתנו לפנים משורת הדין, שיגולו רחמך על מידותיך ונענה לי בראשו. קטע יוצא מן הכלל של אהבת ישראל. את הקטע הזה שר זמר חסידי ידוע מאוד, חבדי, בארצות הברית בשם אברהם פריד. וכאן שמעתיו פעם אחת בירושלים מבנו של ידידי החזן נפתלי הרשטיק מבית הכנסת הגדול, ילד בן 12, הוא שר את זה בכל כך הרבה כנות, תום וטוהר, שאני מקווה שזאת תהיה גם ההתרשמות של ציבור הצופים כמוני. ליד הפסנתר רמון גולדשטיין, נתנאל הרשטיג, תניה. תניה רבי שמואל בן אלישע, למדנו אמר רבי שמואל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להתיר כתוירס לפני
ללא ספק הופעת בכורה מרשימה ביותר של נתנאל הרשטיק.